תודה רבה. נעמת, מקודם הבטחת לי שחברת חשמל יכולה לשלם כסף לי במקום שאני אשלם לה. נכון, ובשביל זה נתתי לך את טלי מנחושתן? טלי נחושתן. נחושתן, שיכון ובינוי סולריה. רציתי להגיד את זה ביחד איתך, מה שלומך? בסדר גמור. מה יש לחברה שלך להציע לנו? שיכון ובינוי סולריה מתכננת ומתקינה מערכות סולריות פוטו-וולטאיות על גבי כל סוגי הגגות, גם של בתים פרטיים וגם של עסקים. מה זה בכלל מערכת סולרית? מערכת סולרית פוטו-וולטאית זו מערכת שמורכבת מפאנלים סולריים שמורכבים מחומר שנקרא סיליקון, חומר שהוא מתפקד כסמי קונדקטור. כשהאור פוגע בפאנלים האלה מיוצר שם חשמל שמועבר לממירים, והממירים האלה מעבירים את החשמל לחברת חשמל, כשיש אפשרות כמובן שקודם כל הבית יצרוך חשמל ירוק. זה חשמל שלא מייצר שום מפגע סביבתי, אין פליטה של גזי חממה כמו שיש בתחנות כוח של חברת חשמל, הן מבוססות פחם. פחם יוצר המון פליטה של CO2, חממה, ויוצרת אפקט החממה, ולכן מערכות סולריות פוטו-וולטאיות אלה מערכות ירוקות, מייצרות חשמל ירוק וידידותי ונקי. מה מבחינה חינוכית? מבחינה חינוכית, עצם זה שהילדים או המשפחה מתקינה בבית מערכת ירוקה, קודם כל זה מייצר מודעות. המודעות הזאת היא גם גורמת לה בתחומים אחרים להיות מודעים לאפקטים סביבתיים, וגם יש מחקרים שמראים שבבתים שהותקנה כזו מערכת או בעסקים, כל דרי הבית התחילו להיות יותר מודעים להוצאות החשמל וגם חסכו יותר בהוצאות. לאיזה בתים זה מתאים? זה מתאים בעיקר לבתים פרטיים ולעסקים שיש להם גגות גדולים. בתים פרטיים יכולים להיות או עם גג שטוח או עם גג רעפים. המערכת מתאימה בעצם באמצעות הקונסטרוקציה שלה לכל סוג של גג, ואפשר גם מודולרית. זאת אומרת, אם יש גג של 40 מטר מרובע, אפשר להתקין מערכת של 4 קילוואט. אם יש גג יותר גדול, אפשר להתקין מערכת יותר גדולה. מערכת ביתית שיכולה להספיק למשפחה של 5 נפשות, שצריכת חשמל שלה היא בסביבות 1,000 שקלים, עולה בסביבות 100,000 שקלים. 100,000 שקלים? אבל לטווח רחוק זה משתלם? בטח, כי המדינה מעוניינת מאוד שהמערכות האלה יהיו נפוצות. יש סבסוד של המדינה? כן. יש סובסידיה. התקנה הזאת נכנסה לתוקף ממש לא מזמן. המדינה נותנת $1.97 על כל קילוואט שעה מיוצר במערכת הזאת. זאת אומרת שהבית או העסק הופך למין יצרן קטן של חשמל, שחברת החשמל קונה את כל צריכת החשמל שלו במשך 20 שנה צמוד למדד, וכמובן שהבית גם יכול לצרוך מהחשמל הזה, אבל הרשת קונה את הכל. כמה זמן לוקח להחזיר את ההשקעה? זה נע. בבתים פרטיים זה יכול להיות 10 שנים, ובעסקים 7-8 שנים. במערכת הזאת היא מחזיקה הרבה יותר זמן. נכון. אלה מערכות מאוד אמינות, הן קיימות בעולם כבר בערך 50 שנה. מדינות באירופה חוקקו את התקנות ואת הסובסידיות הרבה לפני ישראל, אפילו שאין בהן שמש, הם חוקקו את התקנות שיעודדו את ההתקנה שלהם על גגות הרבה לפני ישראל, ופה יש שמש בשפע, אז אפשר... שמש לא חסר. גשם, אנחנו יכולים לדבר על זה, אבל... בגרמניה יש מערכות כאלה על כבר יותר מ2 מיליון בתי אב. אין כמעט בית שאין עליו את זה. תודה רבה לך, טלי. תודה, טלי. נקווה שגם אצלנו בקרוב יהיו הרבה. נקווה. אחרי הפרסומות...